לכולם, אני שבי מ-Simply Talk Hebrew. לפני שנה אני הייתי בווייטנאם, בלילה הראשון שלי בווייטנאם, היה לי Airbnb במגדל, טאוור מאוד מאוד יפה ומאוד גבוה. ואני הייתי מאוד עייפה ובג'טלאג וגם מאוד התרגשתי וחשבתי שזה יהיה ממש נחמד לפתוח את כל הדלתות ואת המרפסת והכל ולתת לאוויר שעכשיו אני יודעת שהוא היה אוויר מאוד מזוהם, very polluted, לתת לאוויר להיכנס וללכת לישון עם דלת פתוחה של המרפסת. ואוקיי, אני הולכת לישון, ואחרי אולי שעה או שעתיים, אני קמה ואני שומעת כל מיני רעשים. ואני ככה פותחת עיניים ואני רואה משהו בחדר עף מהר ואני כזה בקיצור, אני הייתי לבד, אני מסתכלת ואני רואה שזה עטלף. זה בת. עכשיו, אני לא כל כך פחדתי, אבל ג'מיני הגאון התחיל לומר לי שזה מאוד מסוכן, ושאולי לעטלף יש כלבת, רייביז, ואני צריכה לצאת עכשיו. בקיצור, הלכתי למצוא מקום אחר, ואז לעשות חיסון ואקסין לרייביז, וזה היה ממש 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 דרמה. ומאז אני קצת בטראומה מעטלפים. אוקיי? ליד הבית שלי בתל אביב יש הרבה מאוד עטלפים והם מאוד חמודים. וחברה שלי היא כל הזמן אומרת, אבל שבי, הם חמודים, והיא מנסה לשלוח לי תמונות חמודות של עטלפים, ואני אומרת, לא, אבל לאט לאט אני יותר ויותר שוכחת את הטראומה הגדולה, וקצת יותר יכולה לאהוב אפילו קצת עטלפים. ולפני כמה שבועות היא שולחת לי מעיתון הארץ סיפור כל כך חמוד, והיא אומרת לי, תסתכלי, וזה סיפור על רוזה העטלפה, שהיא מסתובבת בתל אביב, וזה סיפור מאוד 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 חמוד, ויש שם גם תמונות, באמת טוב, זה באמת חמוד. אז אני אמרתי, אני רוצה לדבר איתכם בפודקאסט, אולי על עטלפים, ואז אני הסתכלתי וקראתי עוד ועוד, וגיליתי שעטלפים הם חיות כל כך מעניינות וכל כך אינטליגנטיות, ושמעתי על מחקרים כל כך מעניינים שאנחנו נדבר עליהם היום פה. אז אפילו שהעטלפים הם לא רואים, וכל הקטע הזה שהם לא יכולים לראות הוא כל כך מעניין, היום הפוקוס שלנו בווידאו זה יהיה חיי חברה, social life, חיי חברה של עטלפים. ואנחנו נתחיל בסיפור הראשון, שזה על עטלפים מאוד מאוד מיוחדים, שמצד אחד, on one hand, מצד אחד הם ממש קריפיים, הם מאוד גדולים, הכנפיים שלהם זה כמו מטר ממש, זה בגודל של מטר, והם גם אוכלים חיות, הם טורפים, they're prey animals, אז מצד אחד הם ממש מפחידים וקצת קריפיים, ומצד שני הם מאוד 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 חמודים, והם חיים במשפחות, והם מונוגמיים, אוקיי? יש להם אבא, אמא, וילדים, והם גרים במשפחות ביחד, וכמו שנראה, הם חיים חיי משפחה מאוד מאוד שלווים. אז יש אישה שקוראים לה מריסה טיטגה, והיא עובדת בגרמניה, בסדר? והיא רוצה להבין התנהגות של חיות, אוקיי? זה העבודה שלה, איזו עבודה כיפית. היא עובדת במוזיאון הטבע בברלין, והיא החליטה שהיא רוצה למצוא משפחה כזאת וללמוד איך הם חיים, כי זה מאוד מעניין. יש אבא, אמא, ילדים, אולי זה קצת כמו שאנחנו חיים. אז היא הלכה לקוסטה ריקה, בסדר? והיא ידעה שהם חיים בתוך עצים חלולים, hollow trees, בתוך עצים חלולים.
אז היא הולכת בתוך קוסטה ריקה, בתוך יער, in a forest, והיא מחפשת עצים חלולים, hollow trees. אז היא הולכת, והיא כל מקום שהיא רואה עץ, היא מסתכלת. בקיצור, בסוף היא מוצאת עץ, היא מסתכלת, ועיניים קטנות מסתכלות עליה. אז היא ממש ממש שמחה, כי זה לא כל כך קל למצוא את העטלפים האלו. ואז היא חזרה הביתה, וכשהיא חזרה אל היער, היא הביאה איתה מצלמה, אוקיי? עכשיו זו מצלמה שאפשר גם בלילה לצלם. והיא שמה את המצלמה, אומייגאד, זה כל כך קריפי, וזה כל כך חמוד, זה גם וגם. זה ממש ממש משוגע, אוקיי? אני אשים לינק למטה אם אתם רוצים לראות. והיא צילמה, היא והחברים שלה צילמו 500 סרטונים של המשפחה שלהם. וזה משוגע, כי מה שאנחנו רואים בסרטונים זה שהם עושים דברים מאוד מאוד חמודים וקצת כמו בני אדם. לדוגמה, for example, כל פעם שמישהו חוזר הביתה, הם באים והם מחבקים, והגם, ולפעמים כולם באים ככה ומחבקים. זה ממש ממש חמוד, אפשר לראות. הוא בא עם הכנפיים והוא מחבק. קצת כזה לומר שלום, אוקיי? וכשהם הולכים לישון, הם כולם הולכים לישון ביחד, כשהאפים, their noses, האפים שלהם כולם נוגעים אחד בשני, והם מאוד מאוד, הם קוראים לזה כדור קרבול, a cuddle ball, אוקיי? כדור קרבול. הם כולם ככה ביחד עם הכנפיים אחד על השני, הרבה הרבה מאוד זמן. זה ממש ממש חמוד. וזה גם קריפי, כי הם עטלפים גדולים שאוכלים חיות, אוקיי? הם גם משחקים הרבה ביחד, כמו שאפילו פאפיז גורים של כלבים עושים, ולפעמים הם אפילו מנסים להבין מה זה המצלמה, this camera, מה זה המצלמות, והרבה פעמים הם פשוט משחקים עם מקקים. מקקים זה cockroaches, ג'וקים, הם אוהבים לשחק, הם לא אוכלים אותם, הם פשוט משחקים איתם. ועוד משהו ממש חמוד, זה שגם האבא וגם האמא מביאים אוכל לילדים, אוקיי? וזה לא קורה, זה קורה הרבה אצל ציפורים, birds, שהאבא מביא אוכל לילדים, אבל אצל יונקים, mammals, אצל יונקים, האבא בדרך כלל לא עושה כלום עם הילדים. 90%, 90% מהיונקים, רק האמא צריכה לדאוג לילדים, ואפילו אצל העטלפים, the bats, בדרך כלל, האבא אפילו לא יודע מי הילדים שלו, מי לא, אבל בעטלפים הענקיים האלה, המיוחדים האלה, האבא גם בא ומביא אוכל לילדים, וזה מאוד מעניין. זה גם אחרי שהם הפסיקו להניק את הנרס, גם האמא וגם האבא מביאים אוכל לילדים, וכשהאימא מטפלת, takes care, מטפלת בתינוק חדש, בגור, בגור חדש, האבא כל הזמן כמו ציפורים בא ומביא לה אוכל. והיא אומרת, החוקרת, the researcher, שאפשר לראות בווידאו, שכל פעם האבא או האמא חוזרים עם אוכל בפה, הם באים לקחת והאחרים מסתכלים, והם אף פעם לא רבים, אוקיי? אין אגרסיביות, אין קונפליקט, כולם מסתדרים. הם כל הזמן היו חברים, וזה מאוד מעניין, כי הם ממש ממש טורפים, they are prey animals, הם יכולים לאכול חיות, הם יכולים לאכול עצמות, bones, אבל הם כל כך עדינים. הם גם מאוד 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 אינטליגנטים, והם יודעים איך להסתדר בכל מיני מקומות. והיא אומרת, אולי אנחנו צריכים להבין שאם אנחנו
והחוקרת אומרת, אני רוצה שאנשים יראו את הוידאוים, את הסרטונים, ויראו כמה הם חמודים, כמה הם שלווים, calm, ועם המשפחה, וכמה הם עושים את כל הדברים הקטנים והמתוקים, ושאנשים יפסיקו לשנוא, to hate, עטלפים. אז אני חושבת שזה ממש ממש חשוב בשבילי גם. היא אומרת שאנשים עכשיו יכולים להבין שהם חיות אינטליגנטיות ומורכבות, קומפלקס, במקום לחשוב שהם יצורים מפחידים, אוקיי? אז זה היה סוג אחד של עטלפים. אבל בגלל שאני התחלתי לקרוא על עטלפים, התחלתי לקרוא עוד דברים מאוד מאוד מעניינים. אוקיי, אז יש עטלפים אחרים שהם ממש ממש קריפיים, אבל בעצם, actually, הם גם מאוד מאוד חמודים, וזה עטלפי ערפד. ערפד זה ואמפייר, בסדר? אולי אתם מכירים. בסדר? העטלפים האלה הם חיים והם באמת שותים דם, blood, בסדר? אבל לא דם של אנשים, והם שותים דם של חיות, והם ממש קטנים, והם מאוד מאוד חמודים, והם גם חיים במקסיקו, וגם בארגנטינה, בצפון אמריקה ובדרום אמריקה, ומה שהם עושים זה בלילה, הם יוצאים מהמערות from the caves, והם מחפשים אוכל, וכשבשקט בשקט, כשאף אחד לא שם לב, nobody notice, הוא הולך אל החיה, אולי זה פרה או חזיר או אפילו ציפור גדולה, בזמן שהם ישנים, והוא חותך חתך קטן, a small cut, בעור, ואז הוא מלקק, he licks, הוא מלקק, זה כמו באנגלית, ללקק זה to lick, הוא מלקק את הדם שיוצא. עכשיו, הם בדרך כלל ממשיכים לישון, החיה אולי אפילו לא שמה לב שמישהו אוכל לה את הדם, בסדר? והיא לא הופכת לערפד, she doesn't become a vampire on her own. אבל מה שממש ממש מעניין, אם זה לא מעניין, זה שהם באמת גם ממש חמודים וחברים מאוד מאוד טובים, בסדר? למה? כי הם צריכים את הדם הזה בשביל לחיות, ואם 3 ימים עטלף ערפד כזה לא מוצא חיה, הוא יכול למות. אז מה הוא עושה? הוא יכול לבקש מחבר לתת לו קצת דם. וזה באמת קורה הרבה, וזה כל כך מגעיל, דיסקסטינג, וכל כך חמוד, גם שהרבה פעמים הם חוזרים בחזרה הביתה, ואז אם הם לא מצאו, אז החבר קצת מקיז, כמו פיוקס, קצת דם לתוך הפה של החבר, וככה הם אוכלים ביחד. וזה היה מאוד מאוד מעניין בשביל המדענים, the researcher, בגלל שאנחנו, כל הזמן אנחנו מביאים אנשים הביתה ונותנים ארוחה, אומרים רוצה ביס בבית מהסנדוויץ' שלי, אבל בדרך כלל חיות לא נותנות אוכל אחד לשני, זה לא משהו רגיל ונורמלי בחיות, אולי הורים, parents, נותנים לילדים. אז המדענים הם רצו להבין איך העטלפים מחליטים למי לתת אוכל? אולי הם נותנים לכולם, או רק לחברים, או רק למשפחה, איך הם זוכרים? בקיצור, מה שהם עשו זה הם לקחו 20 עטלפים, וכל לילה הם הוציאו אחד מהקבוצה, they took out someone out of the group, והם חשבו לראות ממי הוא יבקש עזרה, בסדר? ומי יעזור לו. והם ראו שיש חברים, בסדר? שיש חברים, זה לא משפחה, זה פשוט החברים שלהם, האנשים שהם ביחד כל הזמן. זה החברים שהם ישנים איתם, they sleep together כל היום, ושהם משחקים איתם בזמן שהם ערים, when they're awake, ושהם מנקים את הפרווה, they clean their fur, אז יש חברים. אז החוקרים אמרו, אוקיי, זה מאוד מאוד מעניין, והם כתבו מחקר, אבל אז הם רצו להבין אפילו יותר. איך
איך מוצאים חברים. גם אנחנו, כשאנחנו צריכים חברים, אנחנו צריכים לדעת על מי לסמוך, who to trust, בסדר? ואני חושבת שאולי הדבר הכי חשוב בשביל בריאות נפשית, mental health, זה להבין על מי אפשר לסמוך בדיוק מה אפשר לסמוך. Who could you trust and for what, בסדר? וגם באמת העטלפים, הם גם צריכים לדעת על מי לסמוך, כי אם לא, אולי מישהו ייקח ממנו משהו והוא לא ייתן בחזרה, he's not gonna give it back, בסדר? אז יש תיאוריה בפסיכולוגיה שקוראת לזה להעלות את הסכום, raising the stakes, בסדר? להעלות את הסכום. אז לפי התיאוריה הזאת, בהתחלה של קשר, in the beginning of a relationship, בהתחלה של קשר, אנשים בהתחלה רק מנסים קצת לבדוק את הטמפרטורה של המים, בסדר? אז בהתחלה אנחנו עושים משהו קטן בשביל חבר, ואם אנחנו רואים שהחבר נותן בחזרה, אז אנחנו עושים גם, ואז אם הוא נותן עוד, אז אנחנו נוסעים גם, וככה נהיים חברים יותר ויותר ויותר טובים, שאפשר ממש לסמוך, to trust, לסמוך אחד על השני. ויש הרבה מחקרים עם אנשים. אז החוקרים רצו לבדוק אם גם הטלפים עושים אותו דבר. ומה הם ראו? שגם הם באמת עושים את אותו דבר. איך הם עושים? אז החוקרים לקחו עטלף ערפד, הם לקחו רק בנות נקבות של עטלף ערפד, והם לקחו משתי קולוניות, שתי מושבות. אז הן לא מכירות אחת את השנייה. והם שמו אותם ביחד, בהתחלה בזוגות, אחר כך כולם ביחד, והם רצו לראות איך מתחילים למצוא חברה, בסדר? אז באמת הם ראו שבהתחלה לאט לאט התחילו להיות קשרים, relationships, בסדר? אבל הקשרים לא התחילו מיד, מה שאנחנו אמרנו, במתנה של דם. לא, לא. קודם צריך לסמוך, בסדר? אז בהתחלה הם עשו, זה היה מאוד מעניין, הם עשו הרבה גרומינג, בסדר? גרומינג, ככה אומרים בעברית. מה זה הגרומינג? הם מנקים את הפרווה, the fur. וזה לא, זה לוקח זמן, אבל זה לא כמו לתת דם, בסדר? זה הרבה הרבה יותר. אז בהתחלה הם התחילו לעשות את הגרומים, והם עשו יותר זמן ויותר זמן, וזה ממש כמו raising the stakes, בהתחלה קצת, אחר כך יותר, אחר כך יותר, אחר כך יותר, ובסוף אחרי שהם היו החברות שעשו גרומינג הכי הרבה זמן, they're the ones, הם אלה שהתחילו לתת מתנות של דם אחת לשנייה. ומה שהיה מאוד מאוד מעניין, זה אחרי שהם כבר התחילו לחלוק דם, הם הפסיקו עם הגרומינג. שזה אני חושבת מאוד קלאסי גם, אחרי שאנחנו מתחתנים, אז כבר לא צריך כל כך הרבה גרומינג, בסדר? כי אנחנו כבר סומכים, יש כבר אמון, there's trust, אז זה קצת מצחיק וקצת עצוב, אוקיי? אז הם לא יודעים למה הם בחרו ומה בדיוק ולמה נקבה שקוראים לה רוזי בחרה להיות חברה של הנקבה שקוראים לה דיאנה, אבל הם ראו איך הם עושים את החברויות. הם ראו משהו מאוד מעניין, שאם שמים שתיים ביחד בזוג, והן חייבות להיות חברות, כי זה רק זוג, אז החברות קורית מהר מאוד, it accelerates, זה קורה מהר מאוד. אבל אם שמים 4 ביחד, אז לוקח זמן, כי הן צריכות לחשוב, אולי אני אהיה חברה שלה, או חברה שלה, או חברה שלה, אז זה לוקח יותר זמן. אוקיי, המחקר השלישי הוא היה הכי מעניין. אוקיי, במחקר, the research, במחקר האחרון, הם רצו לבדוק האם הקשרים האלה הם יציבים, stable, בסדר? אולי זה היה רק משהו קטן, אבל הם רצו לראות אם זה נשאר, בסדר? אחר כך, אז לקחו
עוד פעם, אני קצת מרחמת, I feel bad, על העטלפים האלה שלוקחים אותם ושמים אותם כי הם מאוד אינטליגנטים ובטח עצובים ללכת מהמשפחה שלהם, לא יודעת. anyways, לקחו 23 נקבות ושמו אותם ביחד, ועוד פעם, שנתיים הם היו בשבי captivity, בסדר? לא כל כך יפה, אבל הם היו במעבדה in a lab. בקיצור, הם הסתכלו והם ראו באמת את כל החברות שהם היו, והיו שאוהבות יותר ואוהבות פחות. ואחרי שנתיים לקחו את הערפדות האלה בחזרה לקולוניות, אבל שמו להם חיישנים, חיישנים זה סנסורים, בסדר? ואפשר לבדוק אם הן קרובות אחת לשנייה. ובאמת הם ראו שזה כל כך חמוד שכל החברות שהיו ביחד במעבדה, in the lab, in the captivity בתכלס, הם היו גם חברות אחר כך, הם ישנו ביחד, אחת ליד השנייה וממש ביחד, והם היו ביחד כל היום. והערפדות שהיו מאוד חברות טובות גם במעבדה, הם גם היו בטבע. ומי שממש נתן דם, הם היו הכי קרובות. אז הנה תמונה מאוד קריפית של הערפדות. הן חמודות, אבל הן ממש קריפיות. כל זה מהאתר של מכון דיווידסון. אני מאוד אוהבת את האתר. זה האתר של מכון ויצמן, אבל הם מספרים, חבר ערפד הוא חבר לעד. זה חמוד. A friend who's a vampire friend is a friend forever, בסדר? ודוקטור יונת אשחר היא מספרת את הסיפורים האלה, אז אני קראתי כל מיני כתבות. ודבר אחרון, אני רוצה להגיד שיש לנו פה בתל אביב, יש אנשים שעושים צילומים, פוטוגרפי, מאוד יפים של עטלפים. קוראים לזה Bats תל אביב and Israeli Bat Sanctuary, ואתם יכולים לעשות להם follow באינסטגרם ולראות את כל התמונות היפות של העטלפים התל אביבים החמודים שלנו, ואולי יום אחד אני גם אלמד לאהוב עטלפים. יאללה כולם, בשורות טובות, שיהיה לנו יום מצוין, להתראות.